בדוגמה הבאה אני עובד עם כמה טבלאות עזר. יש לי כאן טבלה של מחירי המשרדים, חנות במשרדים ללא חניה ברמת גן, בתל אביב וגבעתיים. האמת היא שאני גם הלכתי כאן, אם אתם רואים, ונתתי לכל טבלה את השם שלה. איך אפשר לעשות את זה? כלומר, אם אני מסמן משהו כאן, ואני בא לכאן וקורא לו בשם שלי זוהר, Enter, אוטומטית זוהר מופיע כבר שם במערכת. וכל פעם שאני אכתוב זוהר, הוא ניגש לאזור הזה. מה זה יכול לעזור לנו? בואו ונראה. אני רוצה לחשב כאן את מחיר הארנונה. כמובן, כאן כתבתי תאר מגורים, וכל פעם אני אמור לגשת לטבלה אחרת מתוך השלוש האלה, ומעליה לבצע את החישובים. אוקיי? אז אני כאן השתמשתי גם בנוסחת אינדיירקט. הנוסחת אינדיירקט, אם אני אגיד לה אינדיירקט של רמת גן, למעשה כאילו סימני את האזור הזה. כלומר, אם אני אגיד לו רק את האזור הזה, זה היה בסדר. אבל מכיוון שאם אני אגיד לו רמת גן, הוא לא יודע מה, זה האינדיירקט לוקח את מה שהוא מייצג ומעביר אותי לתוכמה. עכשיו בואו נעשה את כל התרגיל. אז אני מוחק פה את הרשימה הזאת, ואנחנו נעשה לארנונה. אז עושים ככה, עושים VLOOKUP. איזה בעלויות אתה מחפש? אתם רואים כאן משרד, חניה, חנות וכדומה. אז אני מחפש את הנתון הזה של המשרד. פסיק. באיזה טבלה אתה רוצה? אז אמרנו, האינדיירקט של רמת גן. האינדיירקט של זה. אז אני אומר לו, אינדיירקט. הנה כאן. אינדיירקט נוסחה מדהימה. מדהימה, באמת מדהימה. אינדיירקט של מי? של זה, של רמת גן. סוגר סוגריים. אז אני יודע שהוא כבר ניגש לכם לטבלה הרלוונטית. אתם רוצים את המודעה השנייה עכשיו? פסיק 2. ורוצים פסיק 0. התאמה מלאה. וזהו, סגרתי סוגריים. למעשה מה שאני אקבל כאן רק את המספר הזה. חכו רגע, נעשה Enter. אני אמור לקבל עכשיו את השני שקלים האלו, 2.1. אבל זה ארנונה. עבור כל גודל, עבור המודע הדבר הזה. אז ניקח את כל מה שקיבלנו כפול, ונכפיל אותו ב-1960 מטר, וקיבלנו כאן את ה-4,000 שקל ארנונה, וככה גם לגבי כל השאר. אז מה למדנו? למדנו שהאינדיירקט של שם של תחום יכול, א', למדנו שאפשר לתת שמות של תחומים בצורה קלה כאן. והאינדיירקט של שם של תחום מעביר אותי אלא, כאילו סימנתי את התחום המסוים הזה בלי שאני צריך. ואני יכול בכל תו ותא לרשום כל פעם שם של תחום אחר, ולככה לעבוד על כמה טבלאות, כמה תחומים במקביל.